קודם כל, וולקאם לכולם, לכולם ולכולן. אה, התכנסנו פה היום לדבר על פלנינג ופריוריטי. אמרנו שלא נעשה הצגה עצמית, תכננו שלא לעשות הצגה עצמית, אבל מרגיש לי שכאילו נהיה מי שלא בעניינים. אז מרטין ואני נדבר היום באמת על פלנינג ועל רוד מפינג. אז אולי במקום באמת הצגה עצמית, מרטין, אני קשה לי, מרטין, ספיץ מרטי זה קייגן בסדר, בראש תמיד. זה בסדר. מרטין, הכל טוב. מדהים. העיקר שתקראי אז לי. אולי, בול. אז אולי תספר לנו רגע על משהו מעניין שאתה עובד עליו עכשיו. אמ, אז אני עובד, למי שעוד לא נחשף לתגובות ופוסטים שלי בפייסבוק, אני עובד על מתודולוגיה לניהול חיים, שמבוסס על עקרונות של ניהול מוצר ולין סטארט-אפ. בעצם אני עושה הקבלה לחיים האישיים שלנו, לחיים של מוצר, ועל פי אותם עקרונות ממש, אני בעצם עוזר למתאמנים שלי למצוא את הפשן שלהם מצד אחד בחיים שלהם, ומצד שני במה הם טובים הם יכולים לעשות מזה כסף, ממש כמו שמוצר צריך לתת ערך מצד אחד, ומצד שני צריך לייצר ערך עסקי לחברה, וספוילר, זה לא חייב להיות אותו אחד. כלומר, אפשר לממש את הפשן שלנו במקום אחד, ולייצר הכנסה ממקום אחר, ועדיין שיהיה הרמוניה בחיים שלנו, ממש כמו שלצורך העניין ynet מייצר ערך בלתת תוכן בחינם, ומייצר הכנסה בכלל מפרסומות, מפרסונה אחרת לחלוטין, וזה בסדר גמור, זה sustainable וזה מחזיק זמן ומים, ואותו דבר בחיים שלנו. אז זה נקרא your market fit, זה על המשקל של product market fit, והם מוזמנים להציץ, ואם זה מדבר למישהו, אז מוזמנים לדבר איתי בפרטי כמובן. וזה תכלס אחד החיבורים היותר חזקים שיהיו לנו, כי זה ממש תופס, יושב לי כזה על הנקודות שלי בחיים בכלל, בלי קשר או עם קשר לניהול מוצר, אבל כן, ממש תפס אותי. אה, מהמם. אני עסוקה בעיקר גם בניהול הקהילה, למרות שלפעמים זה מרגיש לי כאילו זה לא הדבר ששואב הרבה אנרגיות כמו שפעם נהגתי לחשוב. מרגישה שיש משהו יפה בקהילה שהיא קצת מנהלת את עצמה באופן מאוד יפה וקוהרנטי, ולפעמים כשיש דברים שהם ככה out of scope, זה מגיע אליי גם בלי שאני מבקשת, אז מדהים. אה, וזהו, אני מנסה לחשוב על פרויקט גדול שאני עובדת עליו עכשיו, אבל אני החלטתי שאני לא משתפת עדיין עד שדברים באמת באמת יקרו. אז get down to business, מה שנקרא. יאללה. אה, יאללה. אז היו כמה שאלות שאנשים שאלו, מאיפה מתחילים? נראה לי אז סליחה, כן, חשבתי שאתה שואל אותי. יאללה, לא, go לא, אז ahead. אני אומר, היו שאלות בטפסים שאנשים מילאו, ושאלו איך מתחילים בכלל רודמאפ, שאלו את זה בכמה הקשרים, נגיד שאלו את זה בהקשר של סטארט-אפ קטן, שרק מתחיל, זה רודמאפ ראשון כזה, ושאלו את זה בהקשר של רעיונות עבודה, כששואלים איך אתם מייצרים רודמאפ. אז התשובה הנכונה היא שמתחילים מהמישן סטייטמנט. כלומר, אם אנחנו לא יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, כמו שעליזה בעץ הפלאות עם צ'שיר החתול, כן, אם אני לא יודע לאן אני רוצה להגיע, זה לא משנה מה אני בונה בעצם. והרעיון הוא לא רק לדעת מה אני צריך לבנות, אלא גם מה אני לא צריך לבנות כרגע, ואת כל זה תמיד לאור הנורד סטאר הזה, לאור המישן סטייטמנט שאנחנו רוצים להשיג כחברה, ומתוך זה אנחנו גוזרים גם איזושהי מטרה יותר גדולה, סליחה, יותר קטנה, אבל היא יותר גדולה ממה שאנחנו עושים כרגע, והוא להגיד מה היעד השנתי. אוקיי? אז זה ככה אני עובד, ואני חושב שזאת התשובה הנכונה לענות במקרים של רעיונות. לחלוטין.
אפרופו רעיונות, היו כמה שאלות שהיו שם, מה קורה עם רעיונות, איך מציגים את זה ברעיונות וכן הלאה. אה, אז זה משהו שכאילו מרגיש לי מהניסיון שלי, למי שלא מכיר, אני מנטורית למנהלי מנהלות מוצר, ולאור מצב, אני גם עושה עבודה כזה on the job, אבל לאור מצב השוק אנחנו גם עובדים הרבה בתהליכים של חיפוש עבודה. אה, אז זה מאוד מתחבר לי תכלס לפרודקט סנס, והייתי ממליצה למי שמתקשר באזורים האלה באמת לקרוא את הפרק 14 ב-Cracking the PM Interview. אני חושבת שאור שיתף בקבוצה, לא חושבת, אור שיתף בקבוצה אחלה ספרייה לספרי פרודקט, ממליצה ממש לקרוא שם את פרק 14. ומתישהו בהמשך אני מניחה שאני אעשה שוב סדנאות פרודקט סנס, משהו שהפסקתי איתו, אבל אני אעשה אותו בקרוב. וכן, אני גם מסכימה ממש עם מרטין, זה ממש מתאים גם לרעיונות עבודה וגם תכלס לאיך אנחנו מתחילים. הכל מתחיל במה אנחנו רוצים לעשות. אה, אולי תמשיך לנו את כל הדבר הנפלא הזה, וישב עלינו בול. יאללה. יאללה. אז אחרי שבנינו בעצם קיבלנו יש איזה מישן סטייטמנט ברמת החברה, שאותו אנחנו רוצים להשיג, אנחנו מדברים על השלב הבא, זה איך אנחנו הולכים להשיג את זה ברמה האסטרטגית. כלומר, יש את הוויז'ן, ואז יש את הסטרטג'י של מה התוכנית שאיתה אנחנו נשיג את היעד הזה, ארוך הטווח, אוקיי? איך אנחנו מודדים את זה, ואז בסוף אנחנו בעצם מתוך זה גוזרים את הרודמאפ, כאשר מה שאני אוהב לעשות, וזה אולי מוביל אותנו לשקף הבא, זה בעצם לקחת ולפרק את ארבעת הרבעונים הבאים, ארבעת הרבעונים הבאים, לתת לכל רבעון כזה כותרת שהערך שאנחנו רוצים להוציא ברמה המוצרית, מהמוצר, אם זה ערך ללקוח, אם זה ערך לחברה, יכול להיות שאני אשקיע רבעון שלם בייעול תהליכים פנימיים, או cost reduction, זאת אומרת, זה גם מטרה מאוד נעלה, בטח בסטארט-אפים צעירים, שבהתחלה cost no object, בוא נעשה, רק נגרום לזה לעבוד, אבל אחרי זה כשעושים סקייל, פתאום מבינים שהרווחיות שלנו מאוד קטנה וצריכים לטפל בזה. אז בעצם לכל רבעון אני נותן headline, ולמטה אני מפרט באיזה שני משפטים, מה בעצם אני רוצה להשיג ואיך אני הולך להשיג את זה, שוב, ברמת סופר כותרת. המטרה של השקף הזה, זה לתת הבנה לסטייק הולדרים, איך תיראה השנה בסופר היי לבל. אוקיי? ממש איך אנחנו בעזרת העבודת פרודקט והפיתוח הולכים להשיג את אותם מטרות, המטרה השנתית הזאת. נגיד בסטארט-אפ שאני נמצא, היעד השנתי הוא איזשהו סכום מסוים בבוקינגס. כלומר, איזשהו מספר שאנחנו אמורים לייצר הזמנות בערך הסכום הזה בשנה הקרובה. זאת המטרה. עד ה-31 לדצמבר 25, המטרה היא להשיג כמות כזאת וכזאת של הזמנות, שסך הסכום שלהם הוא מסוים. ואז, לאור המטרה הזאת, כמובן מתוך הוויז'ן של בכלל של מה החברה עושה, אני גוזר איזה משימות אני צריך לעשות, ושוב, ברמת הדברים הכי גדולים, האבנים הגדולות, שיקדמו אותי לתוך הדבר הזה. למשל, לקצר משמעותית את תהליך האונבורדינג של לקוח, או תהליך הטרייל של לקוח, שהיום הוא סל סייקל ארוך, של מספר חודשים, והמטרה היא לעשות אותו בכמה שיותר קצר. זאת אומרת, ואז המחשבה היא, כל דבר מוצרי, תפעולי, שאני יכול לעשות, שיקצר את הדבר הזה משמעותית. אוקיי? הדבר השני שאני חושב עליו, איך אני מגדיל את ה-share of wallet. כלומר, איזה דברים אני יכול לייצר בתוך המוצר, שאני יכול למכור אותם אקסטרה. כלומר, אם היום אני מוכר את זה נגיד per license, per user, איך אני עכשיו יכול לעשות על זה upsell, יכול להוציא את זה בשלבים, לייצר עוד כסף פר לקוח. זאת אומרת, לא רק כמות לקוחות, אלא גם הכנסה פר לקוח אני רוצה שהיא תגדל. make sense?
אחרי לגמרי שב... makes sense. אז אחרי שאנחנו בעצם בנינו את הדבר הזה, ושימו לב, אחד הדברים שהרבה פעמים אנשי פרודקט מתבלבלים, בטח בסטארט-אפים, שהם נורא נורא איגר, ונורא בתוך החברה, ונורא עושים הרבה לדברים, לא רק פרודקט, הם עושים גם תפעול, וגם ספורט, וגם קצת שיווק והכל, יש להם איזה פתאום תחושה שהם מנהלים את החברה, אוקיי? ואני רוצה לתת לכם טיפ של כשאתם מדברים עם הסטייק הולדרים, אתם צריכים לתת להם את התחושה שמעבר למנהיגות ולזה שאתם מקצועיים ואתם מבינים את הדומיין, זה להגיד להם, לתת להם את התחושה שהם מעורבים, שהם יכולים להשפיע על זה. אז כמו שה-CFO מוביל את תהליך התוכנית העסקית, אבל הוא לא קובע אותה לבד, אנחנו מנהלים את תהליך הרודמפינג, אבל אנחנו לא קובעים אותו. כלומר, מה שאני תמיד כותב, אפילו ברמת הכותרת, אני כותב הצעת הגשה. אוקיי? כמו שיש על אריזות של אוכל. אני אומר, חבר'ה, זאת הצעת הגשה. זה הזמן to debate. יש לכם רעיונות אחרים, יש לכם אינפוטים, יש לכם מה להגיד. חבר'ה, בואו תשכנעו, אני אשכנע אתכם, אתם תשכנעו אותי, ובואו נסכים על זה. אחרי שהסכמנו ברמה הזאת, של ברמת כותרות, אפשר כבר להתחיל לדמיין מה קורה בסוף השנה, איך המוצר הזה נראה בסוף השנה, נכון? ואז השלב הבא, אחרי שזה אושר, בדרך כלל אני בא עם שתי ההצעות האלה במכה, שקף הבא, אדווה ברשותך. כן, כן, סליחה, נכנסה פה שיחת וואטסאפ שהפכה פה את כל סדר הדברים. אז בעצם השלב הבא זה כבר להתחיל לפרט איך אני הולך להשיג את זה, וזה פה כבר מתחיל לפרט טיפה יותר פיצ'רים. בעצם, אם תסתכלו בצד שמאל, כל שורה הוא בעצם איזשהו אינישטיב גדול, ועכשיו אני מתחיל לפרק אותו ברמת פיצ'רים, או ברמת, נקרא לזה תמות, או אפיקים, של מה אנחנו הולכים לעשות כל רבעון. שימו לב שיש דברים מסוימים שאנחנו הולכים יימשכו יותר מרבעון אחד, וכו'. אוקיי? אז פה זה השקף, אני חושבת, מרטין, שאנחנו כזה עושים איזשהו פיצול בגישות רגע, מהבתים שגדלנו מהם. נכון. אנחנו כהכנה לסשן ממש דיברנו רגע על מה אנחנו, על האני מאמין של כל אחד מאיתנו ואיך אנחנו עושים את זה, וראינו שבגדול אנחנו מתנהלים די אותו דבר. אבל על השקף הזה לא הצלחנו כל כך להסכים, וניסינו להבין מאיפה חוסר ההסכמה הזה מגיע. ובסוף, נכון. אחרי שאכלנו את הראש ורידדנו את זה משמעותית, הבנו שלמעשה יש פה שתי אסכולות, הייתי רוצה לומר, שונות. אני מגיעה מאסכולה שיותר מתעסקת בגרוף, וגם הבנתי שגם כשעשיתי דברים שהם באמת מ-0 ל-1, תמיד עבדתי בחברות שבהם היה איזשהו גב כלכלי, בין אם זה סטארט-אפ בתוך חברה גדולה, ובין אם זה חברת סטארט-אפ, אבל שמגיעה עם פאנס יפים כבר אחרי כל מיני סבבים וכאלה. גם כשהייתי עובדת 30 בסטארט-אפ, עדיין הגעתי לסטארט-אפ מבוסס. ועל כן, ומישהו מי שם... צריך לעבור למיוט. תודה. ועל כן, התפיסות שלנו במקומות, ספציפית בשקף הזה, הן טיפה שונות. אז עצרתי אותך לשם ההסבר רגע הזה, כי נראה לי שזה בול המקום. כן, אבל רגע, תמשיך וניקח את זה משם. לא, אז את לגמרי צודקת, אנחנו דיברנו על זה די ארוכות עד שמצאנו באמת את ההבדלים, ואני חושב שרוב המקומות שאני בהם הייתי, זה חברות של 0 to 1, כאשר אני בא לבנות את המוצר מאפס, יש כיוון כללי, אבל אין פרודקט מרקט פיט, אנחנו לא יודעים אם זה יצליח, יש runway מאוד, מאוד מוגדר, וכמו שריד הופמן אמר, מה זה סטארט-אפ? זה לקפוץ מהצוק ולבנות את המטוס בדרך למטה. עכשיו, אתה צריך להספיק לבנות את המטוס לפני שפגעת ברצפה, שזה בעצם הצלחת לעשות פרודקט מרקט פיט, הצלחת לעבור לרווחיות. אני אגב לא אוהב את המטאפורה הזאת, המטאפורה שאני נותן לסטארט-אפים היא רכבת שדוהרת לתוך קיר,
המרחק של הקיר ממך זה בעצם כמה כסף יש בבנק, והמהירות של הרכבת יהיה בעצם ה-burn rate. כלומר, כמה כסף אנחנו שורפים כל חודש. ואז כשאנחנו מתקרבים מהר מאוד לקיר, יש בעצם שתי דרכים, שלוש דרכים בעצם להימנע מלהיתקע בקיר. אחד, זה להרחיק את הקיר, שזה אומר גיוס נוסף. השני זה להאט את הרכבת, זה אומר קיצוצים, פיטורים, להוריד בעצם את ה-burn rate. והאופציה המועדפת על כולם זה בעצם להתרומם מעל הקיר, וזה אומר שהצלחנו בעצם להיות פוזיטיב קשלו או בעצם בוטסטראפ. אז, אז, אז בעצם כשאני צריך לבנות דבר כזה, האחריות שיושבת על מנהל מוצר בשלבים האלה היא אחריות קרדינלית, מצד אחד. מצד שני, הפרודקט והחברה זה אחד. כלומר, החברה היא הפרודקט היא החברה, כי זה מה שיש לה. אין לה עוד לקוחות, אין לה עוד מערכי שיווק, אין לה פרטנרים, ואין לה הפצה. כל מה שיש זה מה אפשר להציג ללקוח פוטנציאלי או לדיזיין פרטנר, ושיגיד, וואלה, אני רוצה לנסות את זה, זה נראה לי סבבה, זה נראה לי פותר לי בעיה, ואני מוכן לשלם על זה משהו. לשם אנחנו צריכים להגיע. עכשיו, כולם מעורבים, תבינו, אולי חלק מההנהלה זה כנראה הפאונדרים, זה אנשים שהם התחייבו לחברה הזאת בשכר נמוך יותר, תמורת אחוזים, וכולי וכולי, והאנשים האלה מאוד רוצים להיות מעורבים, הביאו אותם כדי לתת את האינפוט שלהם, ולכן העירוב של הסטייק הולדרים בבניית הרודמאפ הוא סופר סופר קריטי. זאת אומרת שאני לא יכול להגיד, חבר'ה, אני עושה ניסויים כל הזמן. אין ניסויים. יש פה, גם אין עם מי, אין לקוחות. עכשיו, מצד אחד, אני צריך לייצר משהו שאפשר למכור אותו, מצד שני, אין לי את כל הכסף והזמן שבעולם כדי לייצר את הדבר הזה. והמשחק העדין הזה של מתי המינימום וייבל פרודקט שאני יכול באמת להוציא אותו, ולהגיד, הוא כבר נותן מספיק ערך כדי למכור. אז נגיד, אין לו עדיין כל מה ש-Enterprise Grade Product יש לו. נגיד, admin page. אוקיי? יש ללקוח הזה, נגיד ב-B2B, יש אדמין, הוא יכול להיכנס, לאפס סיסמאות ליוזרים, להוסיף יוזרים, לשנות צוותים, להגדיר הגדרות, לשנות את הלוגו, כל הדברים האלה מבחינתי nice to have. שיבקש, אני מאחורי הקלעים, ניכנס לדאטאבייס, נשנה לו. אין לי את הפריבילגיה הזאת לפתח לו כל מיני דברים כאלה שהם מבחינתי nice to have. מצד שני, כשהוא מוכר לאנטרפרייז, הוא יגיד, מה זה הדבר הזה? אין לי את הדבר הבסיסי הזה. אז יש פה איזה משחק עדין שכל הזמן כמה ערך אני מייצר בתוך המוצר, כדי שיהיה מספיק כבד ורציני שאפשר לשלם עליו. מצד שני, אין לי את כל המשאבים שבעולם ואת כל זה. ואז בעצם אצל אדווה, גילינו שרוב הפעמים מקומות שבהם היא הייתה, היעד שלה לא היה לבנות כל כך מוצר, כמו היה אחריות על איזשהו KPI, היה כמובן יעד להגיע לאיזשהו משהו, נגיד לצורך העניין conversion rate, lifetime value, whatever, מערך מסוים להגיע לערך אחר. איך את עושה את זה? רוצי, יש מנדט, נכון אדווה? אני צודק? כן, אז כן אז ולא. תדייקי, תדייקי. לא, לא, בגדול אתה צודק, אבל זה לא רק זה, זה כאילו, גם כשהתעסקתי עם 0 ל-1, האפס לא היה כזה 0, כן? כאילו זה כבר היה כזה 0.5, כזה. אה, זה אחד. שתיים, אני תמיד כאילו מגיעה עם מה שאני מכירה כבר מהבית, שזה באמת הרבה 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 ניסויים. ואז גם עם ה-0.1 הזה, 0, כן, 0.5 הזה, צריך להגיע ל-1, אז גם הדרך היא קצרה יותר. זאת אומרת, לא מכירה את הכאבים שיש באמת בזה שגודל האחריות הוא כזה ענק כשיושב לך על הראש, כשאתה מנהל מוצר שלמעשה תחת באיזשהו מקום כל החברה היא עליו. אה, וזה קצת יותר מזה, זה כאילו כל הסטודיו של הר, all in all,
רוצי עם זה, את אמורה לנהל את כל הדבר הזה, ויש איזושהי מטרה שהיא מטרה ענקית, היא לא באמת רק conversion rate, היא מטרה ענקית, זה כזה, בואו, יש לנו שנתיים ולעשות דאבל דוס במשך שנתיים, במשך שנתיים להכפיל את כל ההכנסות, את כל המדדים, את הכל. אה, אבל זה גרייס הרבה יותר גבוה ומגיע מבית אחר, ממש כאילו כיוונים אחרים. כן, ועל כן על לגמרי. השקף הזה פה היה לנו איזשהו עניין, כי אצלי נגיד בשקף הזה אני עדיין מדברת בכותרות גדולות, קצת יותר קטנות ממה שראינו קודם, בשקף הקודם, אבל הם עדיין לא ברמת הפיצ'רים. אני יכולה פה נגיד לשים את conversion בתור איזושהי initiative שאני רוצה לעבוד עליה, אבל אני לא אחשוף מה יהיה הפיצ'ר. מבחינתי עדיין אין לי סולושן בשלב הזה, ועד שלא יהיה סולושן אני לא מתחייבת לסולושן, אני מדברת אז רק על אזור הבעיה. אז את אומרת שבעצם ההבדל בינינו זה שלפחות מההיכרות שלי, לפחות במקומות שאני עבדתי, הסטייק הולדרים רצו להבין ממש איך זה ייראה, איך אני הולך להציג את זה. אני יכול להגיד לך שלמשל, במקום שאני נמצא בו היום, יש סטייק הולדרית שהיא מאוד מאוד מעורבת, אין לה הבנה גדולה בפרודקט ולא בקוד, אוקיי? אה, מהמם. לא, לא, בלי לציין שמות ותפקידים, אבל היא מאוד מאוד אכפתית ומאוד מרגישה מעורבת, ואנחנו מוצאים את עצמנו נכנסים ממש לדיזיין UXי, אבל אתה צריך לעשות ככה, וכדאי שיהיה כפתור כזה, ואני אומר לה, רגע, אנחנו לא עושים דיזיין פה עכשיו. אנחנו מדברים על פיצ'ר שיגיע בעוד 2 רבעונים, הכל טוב. תרצי לתת אינפוטים, את מוזמנת לישיבות, ובכיף, אני מזמין את כולם. אבל זה לא האירוע, אוקיי? עכשיו אנחנו מדברים על בגדול שהפיצ'ר הזה, אנחנו הולכים, או את הערך הזה שאנחנו רוצים אנחנו הולכים להשיג אותו על ידי מסך חדש שמטפל בפרסונה חדשה. שאין לנו אותה היום. בסדר? כזה. זהו. מה יהיה בפנים? לא עכשיו. אז הם אני כן, אצלי הם כן מרגישה ממש שזה זה, רוצים לדעת, כן, או, כן, סבבה. אז כן. אני חושב שזה גם עונה לערן בצ'אט, אני מקווה שזה עונה לערן בצ'אט, שההבדל הוא שבצד שלי ממש רוצים לדעת איך אני הולך להשיג את הערך הזה שכתוב ממש ברמת הכותרת, ואצל אדוה היא נשארת יותר באזורים של הערך עצמו, והאיך יש לה הרבה יותר חופש לקבוע אותו הרבה יותר קרוב לאירוע. כלומר, ממש ברמת כמה ספרינטים לפני, היא כנראה מחליטה נכון, את מחליטה על כאילו A-B טסטינג, ואיך את הולכת לנסות את זה, ומשם לצאת לדרך. כן. היית כן, זה נדיב עם אהבה. הכמה ספרינטים תודה. לפני. היית ממש נדיב עם הכמה ספרינטים לפני, אבל כן, זה בערך כזה ספרינט שניים לפני, אני כבר מבינה כזה מה אנחנו הולכים לעשות. תלוי בעומק הדיסקאברי וגם בעומק הסולושנים שמצאנו, בכמות הסולושנים שמצאנו. והאמת אגב, שדיברת על... היו פיצ'רים שמבוססי AI כן, כשאת... ושם, כן, כי ושם היינו צריכים אצלי להתרגל למשל, למשהו חדש. בדיוק, אז אצלי למשל, כשאני עובד על איזשהו משהו שהוא קשור ל-AI, אז אני חייב לדעת אותו כל כך הרבה לפני, כי צוות הדאטה סייאנס חייב לצאת למחקר כן, הרבה הרבה לפני. ומה זה אומר כן, מחקר אצל דאטה סייאנס? אני לא יודע כמה פה אנשים עובדים עם אנשי דאטה סייאנס, בקרוב כולכם, זה די ברור, אבל מה שקורה זה שהם צריכים ככה, הם צריכים להבין אם בכלל יש דאטה, שהדאטה הזה יכול להיות או לא שיש בו סיגנל שהוא רלוונטי למה שאנחנו רוצים שהמודל יחזה או יבין. צריכים להשיג לו דאטה, הם צריכים לצאת למחקר ולבדוק אם יש שם פיצ'רים, להנדס את הפיצ'רים, ואז לראות אם הדיוק הוא מספיק טוב לנו כמוצר. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, הם יכולים להגיד, הצלחתי להשיג סיגנל כזה וכזה, שנותן פרדיקציה באחוזי דיוק כאלה וכאלה. אני יכול להגיד שכפרודקט, לא מספיק, לא טוב לי. אם אתה לא יודע להגיע ל-90%, זה לא יעבור את הלקוח. אם אתה יודע להגיע רק ל-60%, זה לא good enough. הדבר הזה צריך לקרות לפעמים חודשים לפני. זה לא ברמה של ספרינט, זה חודשים של מחקר.
ואיסוף דאטה, ולמצוא את הפרטנר שיש לו את הדאטה הזה, וכולי וכולי. אז לכן אני לא יכול לחכות לרגע האחרון, אני חייב להבין שאני את הערך הזה הולך לעשות על ידי מודל חדש, ובגלל המרחק הזה, אני צריך לקבוע אותו רחוק מעכשיו, כי הם צריכים להתחיל לעבוד עליו עכשיו. כן, יש דוגמאות נוספות, זאת לא היחידה, אבל היא באמת דוגמה טובה, לתכנונים שהם באמת תכנונים שהם ארוכי טווח. יש דברים ספציפיים שהם באמת ארוכים יותר. גם כשעשינו, נגיד, אני מגיעה מתעשיית הגיימינג, למי שלא מכיר, לא יודע, בעיקר משחקים, אבל כן. אז גם כשעשיתי, נגיד, את כל הדיזיין מחדש, ממש בנינו את כל הפיצ'רים מחדש, את כל הדיזיין מחדש, אז שם פרסנו את זה מאוד מאוד כזה. זה ממש לבנות מוצר חדש בתוך תחת אותו ברנד, תחת אותם, חלק מהכלים אפילו נשארו אותו דבר, אבל זה ממש לבנות מוצר חדש, וכן, שם החיתוך היה מאוד כזה. זאת אומרת, זאת בדיוק הייתה השיטה. מה שאנחנו רואים פה ומה שמרטין מדבר עליו, זה בדיוק מה שעשינו. אבל ברגע שאנחנו נמצאים במצב של growth, או שהמוצר כבר עומד, מכניס כסף ויש לנו יותר מרווח לטעויות, שם אני מעדיפה פחות תכנונים מראש, ויותר תכנונים שהם ברמת האינישטיב, כדי תהיה לי את הגמישות להחליט על הסולושן במקום. מה שבאמת עובד, אותו אני משאירה, מה שלא עובד נזרק לפח. יש כן, פה גם עניין של הבדלים בין B2B ל-B2C. כשעבדתי ב-B2B, כן, מאוד דומה למה שאנחנו רואים פה, מחויבת לתת להם הסברים מאוד ארוכים, ומאוד מדויקים, אבל עדיין השארנו לעצמנו קצת מקומות שהם אפרוריים כאלה ולא בדיוק מדווחים לפרטי פרטים, מתוך הבנה שאנחנו רוצים לעשות איזשהו טסט ולראות כזה מה קורה בסוף הטסט ומזה להחליט. אז פה יש נקודה של באמת כמה יש לנו מרווח לטסטים. ואני רגע מתעכבת על זה כי רוב מנהלי ומנהלות המוצר שיצא לי לעבוד איתם בשנים האחרונות, אחד הפערים הגדולים זה באמת טסטים. בין אם זה לא נעשו בכלל, בין אם זה נעשו אבל ממש בקטנה. וזה אחד הדברים שאני חושבת שהם סופר חשובים. אי אפשר לעשות, כאילו, אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. מצד אחד להגיד, אני לא יורד לפרטי הפיצ'ר עד שאני יודע שהסולושן הזה עובד, ומצד שני לא לעשות טסטים. אז זה כזה איזשהו דיסקליימר. זה עובד אם באמת עובדים עם המתודה עד הסוף. של אני שמה כותרות, אני מתכננת, אבל לא בפרטי פרטים, כי אני רוצה לראות שנייה מה הטסט מביא. אם הטסט עובד, מעולה, אם הוא לא עובד, לפח. אבל אז חייב שוב, להגיע עם זה טסט. כשיש לך יוזרים זה נחמד לעשות טסטים, כשאין לך כן. יוזרים, יש לך היפותזה, אתה עושה ולידציה, איך שאתה עושה ולידציה, ומהמר, אין מה לעשות. אגב, אבי שואל בצ'אט, אם אתה לא באמת מתכנן, אז איך אתה יודע לתת effort estimate? זו שאלה מצוינת, כי הכנו עליה תשובה, דיברנו עליה לפני זה. אבל בגדול, מה שאנחנו בעצם עושים, אולי נעבור שקף, הדבר, אז לצורך העניין, הנה דוגמה של, נגיד לצורך העניין רודמאפ, שאגב, אני אישית מתכנן 4 רבעונים, כשאנחנו עוברים רבעון, אנחנו בעצם עושים רטרוספקטיבה על הרבעון, כמו שעושים רטרוספקטיבה על ספרינט, רואים מה עשינו, מה לא עשינו, האם מה שלא עשינו אני רוצה לדחות לרבעון הבא, או לאיפה, אם בכלל, ומוסיף עוד רבעון. זאת אומרת, תמיד יש 4 רבעונים קדימה על השולחן, כאשר, שוב, חוץ מהרבעון הקרוב, כל הרבעונים האחרים נשארים ברמת כותרות, ואז השאלה היא איך מחליטים, כי מה לעשות שגם האפורט הוא שיקול, אז מה שעושים זה ברמה כזאת של, שוב, איזושהי כותרת פלוס הסבר מאוד מאוד גס, כדי שה-R&D יהיה מסוגל לתת בשלב הזה טישרט סייז. כלומר, הוא צריך לתת לי את זה, נגיד, בספרינטי אדם. האם זה פחות מספרינט אדם, האם זה 4 ספרינטי אדם, 6 ספרינטי אדם וכו', ואני לפי זה יכול להבין, וחייב לתכנן את ה-resources, והאם אני מחליט שברבעון 4 אני עושה 4 פיצ'רים קטנים, או פיצ'ר אחד גדול, נכון? עכשיו, ברור שזה לא good enough לרמת הספרינט.
אבל זה good enough כדי להבין איזה דברים אני הולך לעשות. האם אני הולך לעשות ריוואמפ של איזה עמוד, או שאני לא אתעסק בזה, כי זה, אמנם זה קטן, אבל עדיף לי להשקיע את זה במשהו יותר גדול. אה, ואז כשאנחנו מגיעים לרמת הספרינט, אז עכשיו באמת כבר יש לי ברמת הסטורי פוינטס, ופה כבר יש לי דיזיין מאוד מאוד דיטיילד של אותו פיצ'ר שהוא היה מאוד מאוד גס ואמורפי ברמת הטישרט סייז. בואו ניקח דוגמה, נחזור לדוגמה של האדמין פייג'. אז נניח שכתבתי שאני ברבעון מסוים, אחד האינישיאטיבס הוא אדמין פייג', ותיארתי מה אדמין פייג' אמור לעשות, לנהל יוזרים, לאפס סיסמאות, לעשות white labeling לאפליקציה וכו' וכו'. ואז אנחנו מתקרבים לספרינט שבו אני ממש רוצה הולך לפתח את זה. פה אני כבר כותב אפיק עם user stories, וכבר יש מוקאפים פיקסל פרפקט של הדיזיין של כל הדבר הזה. מסתכל על זה R&D, אומר, הלו, הלו, אני אמרתי לך אז, שזה שני ספרינטי אדם, מה שתכננת לי פה, אח שלי, זה 4 רבעונים. זה לא מה שחשבנו. ואז, מה עושים? מקצצים. כי עכשיו, כבר העוגן שלי הוא הקפסיטי שאישרו לי, שכבר אישרנו מראש, לטובת הפיצ'ר הזה שנקרא admin page, הוא היה אמורפי, לא התחייבנו ברמת הדיטלס, אבל כן אני צריך להציץ עם admin page, ואז אני צריך להחליט, מתוך כל הדיזיין הזה שעשיתי, מה אני מכניס בתוך הקפסיטי שהקציבו לי. כן, אדמין MVP, נכון, זה בדיוק כזה. אז כאילו בהתחלה, אני אומר בגדול מה אני רוצה, נותנים לי איזשהו effort estimate, על סמך ה-effort estimate אני מתכנן את הלגו, או את הבדידים, כן, כמה יש לי להכניס, למספיק ותיקים זוכרים פה מה זה בדידים, לאחרים לא. ואז ברגע שאני מגיע לשלב, ומה שיש לי כבר קבוע זה את האפורט, ואני מחליט כאילו מה נכנס. מקווה שזה עונה. ואפשר לראות את זה בעצם גם בשקף הבא. בשקף הבא זה כשאני כבר מגיע לרמת הרבעון הקרוב, אז אני את הרבעון הקרוב מפרק לרמת הספרינטים, וברמת אפילו הצוותים. כלומר, כמה אפורט על כל פיצ'ר יש לי מהפרונט-אנד, מהבק-אנד, מצוות הדאטה, מצוות האנליסטים, DevOps אולי, וכן הלאה. בסדר? כי בסוף יש לי כמות אנשים, וסטורי פוינטס קבועים לכל אחד, יש 6 ספרינטים בדרך כלל ברבעון, וככה אני מפרק את זה. וגם את זה, אגב, אני מציג ברמת ההנהלה, לפחות במקומות שבהם אני הייתי, ההנהלה רוצה לדעת את זה ברמת הספרינטים. אז אני אקח את זה רגע. במקומות שאני הייתי, גם ב-B2B, כן, אנחנו ממש, סליחה, לא גם, ספציפית ב-B2B, באמת ברמה הזאת זה יצא החוצה להנהלה, אבל במסגרת באמת הרבעון הקרוב, עם דיסקליימר שזה נמצא כאן, אבל אנחנו רואים את זה ומבינים שיכול להיות שמחר בבוקר הכל כבר משתנה. במסגרת התפקידים אחרים שהם לא ב-B2B, שזה B2C, B2B2C לדוגמה, מה שעבד זה באמת כותרות, ומבחינת המחויבות שלי להנהלה זה היה להסביר מה עשיתי, למה עשיתי, מה לא עשיתי, למה לא עשיתי את זה, איפה היו גפים בין התכנון לבין הביצוע, ולמה, ממה הם נבעו, ומה התכנונים שלי קדימה. כמו שאמרנו בהתחלה, תמיד לוודא שהתכנונים שלי קדימה תואמים למטרות, לוויז'ן, לאסטרטגיה, הכל שם יושב כמו שצריך, ומפה והלאה, תהי לשלום, המפתחות בפנים. גם את זה אני לא בטוחה שכולם מכירים, אבל נתראה בסוף הרבעון. שזה אגב מתחבר לי לשיחה שהייתה לי ממש אתמול עם מישהי מהקבוצה, שאולי במקרה היא גם פה עכשיו,
שדיברנו על, ציטטתי את מרטי, על less management versus bad management, versus good management. אה, של כאילו, אפשר שברגע שההנהלה מעבירה את כל מה שצריך להעביר, כמו שצריך, בצורה מאוד ברורה ונהירה, ואני יודעת לאן אנחנו הולכים, איך אנחנו הולכים לשם, למה אנחנו הולכים לשם, ובאמת באמת מה המטרה שלי, מהשלב הזה אני במרכאות או לא במרכאות יכולה לשחרר רגע את חבל הטבור הזה מההנהלה ולרוץ לבד. שזה מה שקורה בהרבה חברות, כאילו, ההפוך של זה קורה בהרבה חברות גדולות, שאו שאנחנו מחוברים אליהם בחבל הטבור וכל הזמן מחזירים ומראים להם מה קורה, מה לא קורה. אני לא מדברת על סיטואציה שאנחנו מדברים עליה בצד של מרטין, כי זה באמת שונה. או בצד השני של כאילו, למה זה עולה בכלל? למה אתה רוצה שאני אתן לך, כאילו, למה אתה מדווח לי מה אתה עושה? אני לא רוצה to micromanagement you, אבל גם I'm not managing you at all. אז האמת היא ממש איפשהו באמצע. זה לא micromanagement וזה לא בלי management, זה good management, וכשיש את כל האינפוטים החשובים האלה, ואני באמת יודעת הכל, אני יכולה לרוץ סולו. גם אני יודעת שסומכים עליי, העבירו לי את כל הידע, סומכים עליי, רוצי. ויש פה איזו מחויבות גם לתת חזרה את האמון שנותנים בי, לחזור עם תוצאות טובות. וגם היום אמרתי אני, למישהי, הילדים שלי זה היה, המוצרים שלי זה היה הבייביז הראשונים שלי. זה כזה. זה מזכיר לי שדיברנו על איזה עוד נקודה שקשורה אפילו לשקפים הקודמים, אפרופו איך, למה אני צריך לתכנן כל כך רחוק ולתת איזושהי תחושת ודאות, או לפחות הבנה של מה הולך להגיע. אז אני חושב מהמם. שבסטארט-אפים יחסית צעירים, רודמאפ הוא שם כללי לתוכנית עבודה. הוא קיים בכל המחלקות בארגון. כלומר, יש את הרודמאפ הפיתוחי, שמה שאנחנו עושים, יחד עם הפיתוח. יש רודמאפ שיווקי, שממש הוא מתכנן לפי אירועים, למשל כנסים ותערוכות שאנחנו רוצים להשתתף בהם, אה, פעולות שהולכים לעשות, למשל פוסטים בלינקדאין, בלוג פוסט, להתארח בפודקאסטים, וובינרים, whatever, כל מה שהמרקטינג עושה, כנ"ל מכירות, ולדעתי אי אפשר לבנות תוכנית עבודה בלי שכולם מסונכרנים על תוכנית עבודה. בואו ניתן לכם דוגמה, אוקיי? נניח שהיעד הכללי הוא להגיע לאיזה ARR מסוים, או הכנסות בגובה מסוים, הזמנות בגובה מסוים. צריך להתחיל מאיפשהו, כי זה מעגל שבסוף צריך להתכנס, וכולם צריכים להסכים עליו. אבל נניח שיש לי את המוצר הקיים, אז המחירות יבוא, אני מדבר על B2B בעיקר, כן? המחירות יבואו ויגידו, עם המוצר הקיים, אני חושב שאני יכול לייצר 80% ממה שהמחויבות, כאילו מה שהחברה צריכה. אני לא יודע לייצר יותר. מה אתה צריך? אז הוא יגיד, אני צריך עוד פיצ'רים, אני צריך עוד משהו, או אני צריך עוד הרבה מאוד לידים. אוקיי, אז פונים למרקטינג. המרקטינג, את יכולה להביא את הלידים האלה? לא, יש לי רק שני SDRים, אני צריכה יותר SDRים כדי להביא יותר לידים, כדי להכיל את הפייפליין עבור אנשי המחירות. אז אוקיי, אין לי את המשאב הזה, מה הפרודקט יכול לייצר לי, שאני יכול למכור את זה עכשיו במחיר יותר גבוה? כלומר, ואז כולם צריכים בסוף לסנכרן את הכל. עכשיו המרקטינג אומר לי, רגע, אבל אנחנו ביוני, אנחנו הולכים לתערוכה גדולה בווגאס. מה אנחנו הולכים להשיק בדבר הזה? אני רוצה להשיק משהו גדול, תן לי משהו, ואני מה שאני רואה ברודמאפ, אין לך פה משהו, איזה בשורה, הבשורה שלך מגיעה באוגוסט, ב-Q3, אתה יכול להקדים את זה? אולי לא, כי יש dependencies. כלומר, צריך להבין שהרודמאפ הזה מסנכרן את כל הארגון. עכשיו, בארגונים מאוד גדולים, שכבר יש יוזרים וכבר זה, אז בסדר, אז המרקטינג עובד באיזה סיילו יחסית גדול, שיפרתי איזשהו פיצ'ר, הון, קטן, לא הולכים להוציא על זה PR גדול, בסדר?
אבל בסטארט-אפים שרק מתחילים, כל עמוד חדש, כל פיצ'ר חדש, זה סיבה למסיבה. תרתי משמע. אה, אז זה לגבי למה חייבים לתכנן, ולמה כל החברה חייבת להסתנכרן. הרבה פעמים עושים את זה ממש באיזה אירוע אוף סייט כזה, שכל ההנהלה, כי שוב, זה מעגל כזה, מתחילים מאיזשהו משהו, בדרך כלל אגב הפרודקט מתחיל עם איזושהי הצעת הגשה, ואז באים למכירות, אתה יכול למכור את זה? לא, לא מספיק לי, כן מספיק לי. אוקיי, מה אתה צריך? אתה צריך עוד ככה וככה. אני אומר, אוקיי, אין בעיה, יש לי R&D, אתה יכול לממש את זה? לא, אני צריך עוד מפתחים. הולכים לכספים, הכספים, אני יכול לגייס עוד מפתחים? לא. בסוף הדבר הזה צריך להתקמפל איכשהו, כן? כאילו, וזה האתגר הגדול. אז אני כאילו על השלב הזה יכולה לומר שבפחות במקומות שבהם יצא לי לעבוד בקונסטלציה של Empower Teams, כל מי שמחובר למוצר באמת נמצא כחלק מהפגישות השוטפות, או לפחות אני משתדלת שהוא יהיה חלק מהפגישות השוטפות, שזה כולל גם מרקטינג, אקוויזישן, אנליסטים, לא יודעת, כל מי שצריך לגעת בזה. ב-B2C אין צוות סיילס, אבל ב-B2B2C נגיד וב-B2B כן יש צוות סיילס, ושם הם באמת מחוברים מאוד למה שאנחנו עושים. ועל כן העניין הזה של כאילו לעשות איזשהו roadmap, ואז לחבר את כולם לתוך ה-roadmap, או לבקש מהם אינפוטים, או כל מיני כאלה, הוא כביכול לא קורה, לא כי הוא לא באמת קורה, הוא פשוט קורה כל הזמן תוך כדי תנועה, והחיבור הוא כל הזמן שם. החיבור כל הזמן נמצא בשוטף. וזה כאילו צורת עבודה שהיא לחלוטין שונה, שלא כולם כאילו לא כולם חוו אותה, ו... וזה נראה לי עוד איזשהו הבדל כזה שאנחנו רואים בין הגישות של התכנון מול פחות תכנון. ונראה לי שכאילו זה עיקר ההבדלים שראינו, נכון, מרטין? כן, אני פשוט חושב שבאמת החלטות כאלה מתקבלות בארגונים כאלה, שנגיד איפה שהייתי עם המשחקים, שהיו כמה משחקים, נכון? כאילו ההחלטות שההנהלה מתעסקת בהן היא ברמה קצת יותר גבוהה. זאת אומרת, הם פחות מעורבים ברמת הפיצ'ר, אלא איזה משחק מייצר לנו יותר הכנסות, פחות הכנסות, באיזה משחק כדאי לי להשקיע או לא להשקיע, כאשר כן, בסטארט-אפ הם מעורבים ברמת הכפתור, באמת, ה-CFO מעירה לי על הצבע של הכפתור, היא אומרת, לא, לא נראה לי, כן, כן, כן. been there, עכשיו, done that, עכשיו, כן? עכשיו שלא יהיו היא סטייק טעויות. הולדר, צריך לנהל את האירוע הזה. אני לא יכול להגיד לה, סליחה, את לא מבינה בזה. לא, זה לא עובד ככה. מתחשבים באנשים האלה, זה אנשים שנורא מעורבים, נורא חשובים בארגון, וכמו שאמרתי, בסוף החברה זה המוצר, אין לה כלום עדיין, אין לה עוד לקוחות משלמים, אין לה פרטנרים, אין לה הכנסות. הכל, כולם מהמרים על זה. כן, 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 לא, אני אה, מבינה, מסכימה, מכירה גם את זה בואו נמשיך. יש פה שאלה, אבי שואל, איזה סטייק הולדרים יש להם say על הרודמאפ? כולם? אבל רגע, יש לנו עוד שקפים שהגיעו בשאלות שהגיעו לפני. רגע, אבל אני אומר, כולם, אני רואה אם יש שאלות, אני לא אכפת לי כולם. לענות. כל מי תלוי בארגון. מה אם למשל, ניקח את ה-CFO, סתם לצורך העניין, כדוגמה, או VP HR, בסדר? הוא פאונדר, מה תעשה? אז אין דבר כזה שאין ל-say, say יש לכולם. אה, אפשר להתחשב יותר, להתחשב פחות, תלוי פוליטיקה, תלוי בהרבה דברים. אין לזה ספר אגב, אין לזה חוקיות. ברור אגב שבאופן סטטיסטי, ל-CTO או ל-R&D יש הרבה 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 יותר משקל. בסדר? הרבה יותר משקל. למנכ"ל, לפאונדר. אבל זה ממש לוקח אותנו לזה, לא? אז זה לוקח אותנו מרגיש לי. זה לוקח אותנו למקום של איך
משכנעים, בעיקר איך משכנעים, ואני אסביר למה, שלמה בחרנו את הפיצ'רים שבחרנו, ולמה הם חשובים יותר מאחרים. אפרופו, אה, טיפ, תערבו את הפאונדר, או מי שהסטייק הולדרים שחשובים לכם, אה, תערבו אותם בבקלוג. כלומר, לא רק הצעת ההגשה של מה אנחנו הולכים לפתח, ואל תצאו מתוך נקודת הנחה שאם אתם מראים להם מה אנחנו הולכים לפתח, הם יבינו לבד מה אנחנו לא הולכים לפתח. אחד, הם לא מכירים את הבקלוג, שתיים, הם לא חושבים בכלל על אלטרנטיבות. ולכן צריך לבוא ולעשות איתם סשן גם על הבקלוג ולהגיד, אתם רואים את כל הדברים האלה? אלה לא נכנסו. זה נכנס, אלה לא. עכשיו, יש לכם say להגיד, למה זה לא נכנס? אוקיי, בואו ננתח את זה. איך מנתחים? יש שיטת משקול, או לתת ציון לכל מיני דברים. אז הכי בסיסי, אייס. יאללה, הדבר, זה שלך. יאללה. אז אייס באמת השיטה הכי בסיסית, שאני ממש ממליצה בתחילת הדרך לפחות לנסות לעבוד איתה. יש פה ממש פשוט 3 פקטורים. ה-I stands for impact, וזה impact על החברה, על המוצר. ה-C הוא C של confidence, של כמה אני בטוחה שהדבר הזה באמת יעשה את מה שאני חושבת שהוא יעשה, וה-is הוא כמה זה פשוט לפתח אותו. מאוד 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 פשוט, כאשר האימפקט והקונפידנס בדרך כלל זה בסקייל עולה, 1 זה הכי נמוך, 10 זה הכי גבוה, ובאיז זה אותו סדר, אבל אנחנו מסתכלים על זה כביכול הפוך, כשאנחנו אומרים שלמעשה ככל שהאיז יותר גבוה, ככל שהאיז יותר קטן, מספר השבועות הוא יותר נמוך, ככה הפקטור שהוא לא, זה יקבל יהיה בסדר, יותר זה גבוה. איז, זה לא אפורט, זה איז. אז כן, זה עדיין במכפלה, זאת אומרת, איז יותר גדול, כלומר, פחות אפורט, יותר איז, זה 10. אוקיי? ואז בדיוק. זה כאילו, לצורך העניין, הפיצ'ר שקיבל ציון הכי גבוה, זה כפול זה כפול זה, הוא הפיצ'ר שזה. אגב, זה מסביר לכם למה זה עוזר להסביר, אבל לא באמת אמיתי, כי א', זה מדדים שהם תחושתיים, אתם נותנים לזה משקל, ואולי ה-Ease ייתן למשל ה-R&D, בסדר? אבל בינינו אפשר לאנוס את זה איך שרוצים, זאת אומרת, בסוף אני אגיד, הפיצ'ר הזה קיבל ציון מספר 2, רציתי שהוא יהיה 1, אז אני איך אגביר לו. אז זה מה שקורה בפועל, אבל זה יכול לייצר דיון הרבה הרבה יותר מושכל ויותר דיון אקדמי עם סטייק הולדרים. כי כשאתם באים ואתם אומרים, אלה הפיצ'רים שאני מתעדף אל מול הפיצ'רים האלה, יגידו, למה, איך החלטת? אי אפשר להגיד, כי ככה נראה לי. אז היכולת הזאת לתת לזה איזשהו משקל, ולהסביר ולעשות דיון על כל אחד מהפקטורים האלה, פותח את זה לדיון שהוא הרבה יותר ענייני. אני יכול להגיד לכם שפעם ניסיתי לעשות לזה אובר, ואכלתי אותה בענק. אמרתי, רגע, אני אתן לכל סטייק הולדר כזה, אז בניתי אקסל מטורף, כל סטייק הולדר היה לו את העמודות האלה של הציון, ואמרתי להם, בואו תעשו את זה, יצא שכל מה שעשיתי זה לרדוף אחריהם, שהם ימלאו את זה, אף אחד לא מילא, אחרי זה עשיתי משקלים, כי המשקל של המנכ"ל זה לא כמו המשקל של ה-CFO. וה-R&D יש לו יותר משקל על ה-Ease, אבל פחות על האימפקט. כי מה הוא מבין על האימפקט? וכאילו, לא יצאתי מזה, בסוף המסקנה שלי, תבואו אתם עם ציון, תגידו להם, זה מה שאנחנו חושבים, אם יש למישהו הערות, מוזמנים בואו נפתח את זה, ואם לא, בואו נתקדם. אז רינת פה שאלה איך מחשבים קונפידנס בצורה הכי מדויקת. אני יכולה לומר שמניסיון שלי, מה שאנחנו עשינו זה קודם כל, מרטין, עשינו משהו דומה אך שונה. כל החברה התנהלה באייס, זה לא היה רק צוות המוצר, מה שקורה בהרבה חברות. אז לקחנו את זה, ובאמת כל החברה התנהלה תחת אותה שיטה. זה היה אחד. 2, הקונפידנס זה משהו שאנחנו ממש הסכמנו עליו ברמת גם האימפקט, גם הקונפידנס וגם החישוב של האיז. זה משהו שהסכמנו עליו ברמת כל צוות המוצר.
ושם פשוט נתנו לכל טסט, בסופו של דבר אנחנו רוצים לעשות איזה שהם טסטים כדי להעלות את הקונפידנס. אני מגיעה עם איזושהי תחושת בטן, נקרא לה, אבל אז אני למעשה עושה המון טסטים על מנת להגביר את הקונפידנס כל פעם סטפ ביי סטפ ביי סטפ. ואז אנחנו למעשה מסכמים בין חברי צוות המוצר, מה יהיה המשקל של כל אחד מהטסטים האלה. בוא נאמר שאם עשיתי A-B טסט, אז הוא מעלה לי את הקונפידנס בצורה מאוד מאוד משמעותית, או מוריד אותו משמעותית, למול דיברתי עם יוזרים רנדומליים. ועל כן, ומצד שני, יוזרים רנדומליים, מדבר איתם, זה הרבה יותר גבוה מאשר קראתי כתבה שאומרת שאולי זה הדבר הבא. אני מסכים. ו- ועל כן צריך לתת ממש משקל ספציפי לכל אחד מהטסטים שעושים בחברה הספציפית שלכם, ולהשלים, ברכה לי המילה, לתקף את זה מול כל הצוותים ולוודא שכולם יהיו שרי קו על הדבר הזה. אותו דבר גם באימפקט, מהו האימפקט? בדרך כלל נגזרת של ה-North Star Metric, ואז אנחנו למעשה נותנים שם מדדי ביניים כדי להבין איך אני נותנת ניקוד לכל אחד מהדברים האלה. אותו דבר גם באיז, שהאיז אנחנו נרצה גם לעשות את זה ביחד עם פיתוח. אז אני אוסיף עוד משהו, כדי לתת לכם גם כן איזשהו דרך להבין למשל קונפידנס. נניח שזה משהו שהוא, אין אותו בשוק, זה משהו חדש לגמרי, יש לנו איזה רעיון שהפיצ'ר הזה יפתור איזושהי בעיה אצל הלקוח, אבל אין כזה. אז כנראה שהקונפידנס שלו נמוך. מצד שני, אם זה פיצ'ר שיש אותו לכל המתחרים שלנו, ולנו אין, אז הקונפידנס הוא כנראה גבוה, אוקיי? אם למשל, יש כמה לקוחות שביקשו את הפיצ'ר הזה, והם אמרו, אם היה לכם את הפיצ'ר הזה, הייתי קונה. יותר גבוה, אוקיי? מכלום. אז יש כאילו, על מה אתם מבססים את הקונפידנס? זה בעצם השאלה. יוסי שאל, בציון אתה מראה להם את כל המשקלים? בוודאי. זה ממש שאני מראה להם טבלה. בואו נתקדם אולי לרייס, ואז נוסיף עוד מדדים. כן. נראה לי שאולי גם נענה טוב, נמשיך. יש פה גם עניין של confidence ב-B2B versus B2C. אחד מהאזורים שאני הכי אוהבת זה B2B versus B2C, ונדבר על זה הכי הרבה. רינת, ניקח את זה אחר כך, אם צריך אפילו one on one. יאללה. Right, אז בעצם, your area. אז רייס בעצם מוסיף, א', ה-E פה הפכה ל-effort, לא ל-ease, ולכן הוא במכנה. בעצם מחלקים ב-effort, כי הוא בעצם מספר שלילי או מקטין, ואת הציון, ככל שה-effort יותר גדול, וה-reach בעצם מדבר לכמה מהלקוחות זה רלוונטי. תחשבו על זה רגע, האם למשל אני מוציא עכשיו פיצ'ר חדש, איזשהו פיצ'ר בפייסבוק, לכמה מהלקוחות זה רלוונטי? כולם הולכים להשתמש בזה, או רק זה רלוונטי רק ל10% מהלקוחות שלי? אז הדבר הזה הוא גם נותן בעצם איזשהו משקל, משהו שהיה חסר באייס. באייס ההנחה היא שזה לכולם. אבל בעצם, כשאתם מסתכלים על זה גם בהיבט של לאיזה חלק מהלקוחות שלי, או נגיד זה פיצ'ר שהוא רלוונטי רק לטריטוריה מסוימת, או לשפה מסוימת, אוקיי? אז הדברים האלה הם סופר משמעותיים, כי יכול להיות שזה משפיע רק על אחוז מאוד קטן מהלקוחות, למרות שהקונפידנס גבוה והאימפקט גבוה, אבל רק להם, אז not good enough. ואז יש לנו את השיטה שאני משתמש בה, אני קורא לזה רייס עם דאבל איי, כי אימפקט, יש לו שני אספקטים, יש כאילו דאבל אימפקט. יש אימפקט אחד שהוא ללקוח, כלומר כמה אני חושב שזה יפתור לו יותר את הבעיה, או יפתור לו עוד בעיות וכו', כלומר זה אימפקט על הלקוח, אבל האימפקט השני הוא גם חשוב, הוא האימפקט על החברה. בין אם זה בקוסט רדקשן, התייעלות תפעולית, או הכנסות. זאת אומרת, יכול להיות שזה פיצ'ר שהערך ללקוח הוא אפס. שום דבר, הוא בעצם לא זה לא כלום. אין אפס אימפקט ללקוח, זה משהו בכלל בתשתיות שלנו שיוריד לנו עלויות.
אז האימפקט ללקוח הוא נמוך, אבל האימפקט לנו הוא חשוב מאוד, ולכן הוא יקבל ציון גבוה דרך ה-I השני בכלל, משהו ששוב היה חסר לי בכל המודלים הקודמים של רייס ואייס. אף אחד לא התחשב על האימפקט של החברה, כי, ורגע, זה לגמרי סופר חשוב. שאלות עד כאן? יש שאלת המשך, אם יש כלל אצבע מתי להיעזר באייס ומתי ברייס. אין דבר כזה, מבחינתי זה כל אחד הוא יותר משוכלל, מייצר יותר עבודה, אבל הוא יותר שלם. אני תמיד משתמש ברייס דאבל איי, כאילו בשיטה אז הזאת. אני, אז אני אומרת, כאילו, לפחות בתחילת הדרך, אני הייתי משתמשת באייס, כאילו בפעמים הראשונות. ללמוד את השיטה, להבין אותה, היא נורא נורא פשוטה. אייס, רייס, זה מבחינתי, סליחה, רגע, אני אחזור בי, שנייה. אייס, רייס ורייס עם דאבל איי, מבחינתי זה באמת הדבר שצריך להתחיל איתו. לא משנה, לי לא משנה איזה מהם, מה שחשוב זה שיהיה אפשר להבין מה אנחנו עושים, לשקף את זה החוצה, לקחת החלטות בצורה שהיא טיפה יותר קרה ופחות מה שבא לי לעשות או מה שנראה לי נכון. ואז אנחנו בכלל עוברים למשהו אחר, שהוא מבחינתי טיפה יותר מתקדם, אבל ברגע שיש תחילת הדרך של אייס ורייס, קל להגיע לדבר הזה. מטיבי הלכת יגידו, תתחילי עם זה. זה בסדר גמור להתחיל עם זה כאילו ישר, זה נקרא Opportunity Solution Tree. זו השיטה שאני פשוט ברגע שהבנתי אותה, התאהבתי בה. אני חושבת שזה גם עניין של תפיסה, רוצה לומר. אני השתמשתי באייס לפני ששמעתי על המונח אייס. עשינו איזושהי נוסחה אצלנו בבית, שכזה ישבנו אני וה-CO וניסינו להבין מה חסר לנו, למה אנחנו מרגישים שאנחנו לא כזה מצליחים לנתק את הרגש מתוך התהליך. עשינו נוסחה, שמנו אותה, התחלנו לעבוד לפיה ואמרנו, אופה, זה עובד, ואז כשעברו השנים, פתאום הבנתי שוואי, יש מתודולוגיה שלמה שעושה בדיוק את מה שעשינו, אנחנו הוספנו שם גם עוד איזשהו עניין של KPI. אבל כשהתבגרתי וגדלתי, נחשפתי לדבר הזה, זה מתודה יחסית חדישה. אה, ב... כן, אני גרועה בשמות. תרסה תורס היא האדירה שהמציאה את הדבר, ובדחיפתה של מרטי קייגן, כמו שתשימו לב, אני מאוד מאמינה בדרכו. היא כתבה את הספר הזה, כתבה ספר שלם סביב השקף הזה שאנחנו רואים פה עכשיו, ממליצה להקשיב לספר או לקרוא אותו. בגדול, מה שהיא אומרת זה פשוט לוקח את כל מה שדיברנו עד כה ושם אותו כאילו במקום אחד. אנחנו מדברים קודם כל על ה-desired outcome, שממנו הכל נגזר, וזה מחזיר אותנו כזה לשקף הראשון, דיברנו על vision, mission וכן הלאה, ומתוך זה אנחנו גוזרים את ה-North Star Metric, שה-desired outcome איפשהו מחובר ל-North Star Metric, יש מקומות שישימו ספציפית אותו, אבל לדעתי הדרך הנכונה הוא פשוט להסתכל על זה כ-outcome ולא כמספר, ומתוך זה אנחנו מתחילים לגזור opportunities. את ה-opportunities אנחנו גוזרים מכל תהליכי discovery. היא למעשה דוגלת מאוד ב-continuous discovery, ה-discovery קורה כל הזמן, ואז אנחנו שמים שם את כל ה-opportunities שאנחנו נתקלים בהם. ש-opportunities יכולים להיות opportunities מאוד ספציפיים, הזדמנויות ספציפיות, יכולות להיות הזדמנויות שהן מאוד מאוד רחבות. מבחינתי ה-opportunities למעלה זה initiatives, ממש דברים שהם מאוד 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 גדולים. אני שמה שם הזדמנויות מאוד גדולות, כמו נגיד, להפוך את המוצר לבינלאומי. מתחת לזה, אני הייתי רושמת את opportunities בשורה השנייה, שהם יותר, לדוגמה, חדירה ליבשת אמריקה. ואז מתחת לזה אני אפצל אותה לאיזה בדיוק אמריקה את מדברת. זה נגיד בכיוון של חדירה לשוק. ואפשרות אחרת זה יכול להיות להגדיל אינגייג'מנט, ואז פה אני אנסה למצוא סולושנים שונים. מגיע שלב הסולושן, שזה דיברנו קודם, אני עושה טסטים, אני מתכננת עד לא יודעת מה, זה בדיוק המקום הזה. אני אביא כמה רעיונות לסולושנים, ואני אנסה להבין מתוך הסולושנים שיש לי מה באמת עונה הכי טוב על אזור הבעיה, שאותה אני מנסה לפתור,
כי בסופו של דבר יש לנו בעיה שאותה אנחנו מנסים לפתור, לבעיה הזאת, סלש הזדמנות הזאת, יש כיוונים שונים, ואז אנחנו נעשה איזה שהם אקספרימנט סביב אותו סולושן, וננסה לראות מה הדרך הנכונה ביותר להשתמש בו, או איך אנחנו מדייקים את הסולושן הזה. והאקספרימנט האלה גם מתחברים לאייס, רייס וכן הלאה, כי אני אעשה כל הזמן אקספרימנט קטנים קטנים קטנים, אני אעלה את הקונפידנס שלי בדבר, עד שאני אגיד, אוקיי, now it's perfect. אפשר לעבור לשלב של אופטימיזיישן, שתכלס גם שלב האופטימיזיישן, איפשהו יושב פה, כי זה כל הזמן יהיה באקספרימנט, אני לא אעשה אופטימיזציות סתם, אני כל הזמן אעשה את זה בייבי טסטינג. אז זה למעשה אחד הכלים שכשאני נחשפתי אליהם והתחלתי לעבוד איתם, זה נורא נורא עזר לי, כי אני בן אדם שרואה דברים בעיניים, אני צריכה לראות תמונות. אני נגיד כשאני מתחילה לדבר על סולושן, אני תמיד אצייר לי משהו, כל העניין של סולושן על מפית תמיד עבד לי. אז מאוד קל לי לראות את הדברים ככה. לעומת זאת ברשימות של אייס, ואני בן אדם שמאוד אוהב דאטה ומאוד אוהב אקסל וקורא את אקסל והכל, עדיין, עבודה עם אייס, רייס, whatever, נורא הכניסו אותי למקום של עבודה עם אקסלים. ודווקא ה-view הזה, הרבה יותר נוח למוח שלי לעבוד איתו, אני הרבה יותר מבינה מה אני עושה, מה אני רואה, מה הדברים הבאים. יותר קל לי להזיז גם את הלוקיישנים של הדברים, להגיד, אוקיי, עכשיו יש פה הזדמנות מאוד גדולה להיכנס לשוק לא יודעת, האירופאי, אז אני יכולה להזיז את האופורטוניטי הזו מימין לשמאל, מלמטה למעלה. לי באופן אישי, ברמה של איך המוח שלי חושב, הרבה יותר נוח לעבוד ככה. אגב, מה שהיה חשוב, אני חושב שזה לא סותר, אדווה, זה אני לא חושב שזה סותר. נכון להתחיל את ה-ideation ואת ה-exploration של ההזדמנויות, של האזורים שבהם יש באמת הזדמנות אולי עסקית, או הזדמנות לתת ערך יותר גבוה וכולי, דרך ה-mind map כזה, אני משתמש ב-mind mapping, ואז אחרי שאנחנו בוחרים את אקספרימנט, או הדרך לתעדף בין כל העצים האלה, זה לעשות להם סוג של רייס. אפשר, אני לא נגד, אני חושבת שזה באמת יכול לעבוד טוב ביחד, אבל אני חושבת שיש משהו בזה שאתה כבר עושה את זה בשלב מסוים בקריירה, בגלל זה אמרתי כאילו הייתי מתחילה עם אייס ורייס, כשאתה עושה את זה בשלב מסוים בקריירה, זה כבר, לא יודעת, זה כבר flowing away from me כזה, בכיוון הזה, מבלי שימוש בנוסחאות האלה. אם אני מרגישה, אגב, עד היום, אם אני מרגישה צורך, אני מרגישה שכאילו אני לא סגורה ב100% על מה צריך לקרות שם, אני אחזור לבסיס. וכמו שאני תקועה בלי רעיונות, אני אחזור רגע ל-Cracking the PM Interview, פרק 14, ואני אנסה רגע לראות למה אני לא מצליחה לפתח את השאלה הזו. אני תמיד אעשה את ה-back to basic, אבל בפלואו הרגיל של העבודה, אני בדרך כלל, כשמשהו מגיע לפה ונכנס לפה, הוא כבר עבר את האייס ורייס. אני לא עובדת בתעדוף אינטואיטיבי, אבי, לא, זה לא יפה שאתה אומר עליי ככה. אבל זה נכנס לפה כי גם הצורת עבודה שלי היא מאוד ספציפית. אני עובדת כן, Empower Teams, צוותים מועצמים, סקוואדים, איך שלא תקראו לזה. זה אומר שהעבודה שלי היא תמיד תהיה עם צוות הפיתוח, צוות הדיזיין, ועוד מי שזה לא יהיה, אם יש לנו דאטה סיינטיסט או מה שזה לא יהיה, שיעבד איתנו, אנחנו כל הזמן שם. אנחנו ביחד מזקקים את אזורי הבעיה, אנחנו ביחד מדברים עם לקוחות, אנחנו ביחד חושבים על פתרונות, אנחנו ביחד עושים את הציור על דף ומבינים רגע שכאילו זה יכול להיות הכיוון לפרוטוטייפינג שלנו, כן או לא. יש לנו פרוטוטייפינג, אנחנו ביחד עושים את כל העבודה כולה, ועל כן העניין של השלבים האלה, הם השלבים של העלאת הקונפידנס. אם אני אעשה פרוטוטייפינג ואני אעשה כל מיני ניסויים פנימיים, זה דברים שיעלו לי את הקונפידנס, ואנחנו עושים אותם ביחד, ועל כן כשזה מגיע לפה, זה בדרך כלל כבר נמצא מעבר לכותרת היא כזאת, היא תלושה ולא ברורה לי. ומכאן אני גם לוקחת ומעבירה את זה לרודמפ, אגב, מה שדיברנו בתחילת הדרך, אז מפה אתם תראו את הרודמפ, ועל כן אלה, נגיד זה יכול להיות opportunity ל-Q1, וזה יהיה ל-Q2, וזה יהיה ל-Q3. ואז הדברים שמתחת הם יהיו initiatives שישבו מתחת ל-opportunities האלה. ואז אני צריכה לבחור אחד opportunity, אחד initiative, ולרוץ עליה בטירוף. אז כשצריך אנחנו, אז אבי, לעניין האינטואיטיבי,
הטסטים יהיו שם, והם אלה שיעזרו לי להעלות את הקונפידנס, אני פשוט לא אשב לשקלל את זה, אני כבר אבין לבד לאיפה זה לוקח. כשבתחילת הדרך היה לי נורא קשה להבין לבד לאיפה זה לוקח, הייתי יושבת מול אקסל של 50 פריטים או 250 פריטים, אין מצב שאני אבין לאיפה זה לוקח, אני חייבת נוסחה. וכאן כשאני בונה את זה, אני בונה את זה from scratch. כל דבר שנכנס הוא מקבל את מלוא תשומת הלב, ואני יודעת בדיוק איפה זה יושב, והקונפידנס עולה עם הזמן תוך כדי טסטינג, ועל כן אני לא רואה בזה משהו שהוא אינטואיטיבי, ואני טועה, אבל אני לא מתייחסת לזה כך. בואי לא נראה אם היה לנו יש עוד שאלות, שאלות, נכון? שאלות מהקהל באקסל, מהטפסים שמילאו, אם יש משהו שעוד לא ענינו. סליחה. הרסתי לנו את ההפתעה, אה? כן, אז הרעיון מאחורי השקף הזה אומר, ש... ואני אומר את זה תמיד לכל הסטייק הולדרים, אין לי בעיה לשנות את הרודמאפ 80,000 פעם. אם זה מה שצריך לעשות, אנחנו נשנה אותו. אבל בכל רגע נתון, קמים בבוקר, יודעים בדיוק מה אנחנו עושים. אין מצב שבגלל שמשנים את הרודמאפ כל הזמן, ויכולים לשנות אותו ממיליון סיבות. נגמר הכסף, יש כסף, יש הזדמנות עסקית מאוד גדולה שאנחנו מחליטים ללכת אחריה וכן לעשות מה שהלקוח הזה מבקש, כי מה לעשות, הלקוח הזה ענק, והוא שם הרבה מאוד כסף, והחברה צריכה את זה כרגע. אז נכון, זה ידחה קצת את הוויז'ן שלנו, אבל אנחנו נעשה את הדיטור הקטן הזה כדי להביא את הכסף הזה פנימה, להביא את הלוגו הזה פנימה, מה שאנחנו צריכים כדי לקדם את החברה כחברה, ו... ולכן אני אומר, ואני תמיד מרגיע את הסטייק הולדרים, חבר'ה, קבענו, זה לא ברזל. אני יכול לשנות את זה, נשנה את זה כמה שצריך, אבל אין דבר כזה שהמפתחים, וכמו שאמרנו, כולם גוזרים מהדבר הזה את הדברים שלהם. מה כן, אוקיי? היה לי מקרה כזה, שאני קבעתי, תכננו את הרודמאפ, ואנשי המכירות הלכו ומכרו את זה. הם יודעים שהסל סייקל גדול, אז הם כבר התחייבו ללקוח על כל מיני דברים שאמורים להגיע בהמשך. והם עוד לא פותחו, עוד לא כלום. עכשיו, מן הסתם, עכשיו, ברגע שהם כבר מכרו את הפיצ'ר הזה, שעוד לא מפותח, זה כבר עוגן, אני כבר לא יכול להזיז אותו מהרודמאפ. אוקיי? או בוא נגיד, יהיה לי מאוד קשה להזיז אותו, עכשיו אני תלוי באנשי המכירות, באקאונט מנג'ר, לבוא ושיגיד לי אם אני יכול לשנות אותו, לא יכול לשנות אותו, מן הסתם יש פחות גמישות במקרה כזה. טוב, אני בינתיים הסתכלתי רגע על השאלות. היה משהו שחזר על עצמו לדעתי פעמיים, ואמרנו שנתייחס אליו, ונראה לי שקצת פספסנו. במקרה שיש לנו חברה אחת, כמה מוצרים שונים, אה, איך אנחנו מתמודדים עם רודמפ למוצרים שונים? קודם כל, השאלה היא מי צריך להתמודד. מי שצריך להתמודד בתפקיד ה-VP או ה-Chief Product, מישהו שמסתכל על זה ממש מלמעלה. אה, שוב, אל מול היעדים של החברה. כלומר, אם החברה עכשיו צריכה, שוב, תחזרו רגע לדיון הזה שישבנו באוף סייט השנתי הזה, יש יעד לייצר הכנסות מסוימות, נגיד, כיעד, ואז בודקים איזה מוצר יכול להכניס מה. לפי זה אנחנו מתחילים, במוצר הזה חסר ככה, במוצר הזה חסר ככה, את המוצר הזה צריך לפתח אותו from scratch, ורק מרבעון 2 אפשר יהיה להתחיל למכור אותו, והוא צפוי לייצר הכנסות ככה וככה, אז הוא חשוב או לא חשוב, וזה למשל, אני עשיתי את זה כ-VP, כשניהלתי 7 מוצרים שונים. אז היו לי, אז ככה הסתכלתי על זה, פשוט תחשבו על זה כמו פיצ'רים, רק שזה פשוט מוצר. אז אני מסתכל על כל מוצר, מה התרומה שלו לארגון, אל מול היעד הארגוני. ולפי זה ידענו מה לפתח לכל אחד. למשל, יש מוצר שהוא היה קופי של המתחרים. ממש, למתחרים היה אותו כבר 10 שנים בשוק, ואנחנו פשוט
היינו צריכים לפתח אותו, כי אחרת הפורטפוליו שלנו היה חסר. כי אנחנו בדרך כלל היינו מוכרים בנדל של כמה מוצרים, וזה היה מוצר כאילו שכל הזמן אמרו לנו, אבל אין לכם את המוצר הזה, ולכולם יש. הרגשנו שאנחנו חייבים לפתח אותו גם. אה, מקווה שזה עונה על השאלה של כמה מוצרים. כן, אני רק, מה שבא לי להגיד על הדבר הזה, זה שכשאנחנו עשינו את זה, כמה מוצרים בתחת קורת גג אחת, עשינו כאילו בידול בין מוצרים שהם, אין קשר ביניהם, אוקיי? נגיד, ניקח דוגמה של חברת משחקים, כמה סטודיואים שונים, וסטודיו אחד שלמעשה אחראי על כל התשתית שעוברת בין כולם. אז זה point of view אחד, שלמעשה כל סטודיו עושה את מה שהוא רוצה, אבל הסטודיו שמאכיל את כל הסטודיואים האחרים, הוא למעשה זה שהיינו צריכים לשבת איתו, כל מי רגע, שקשור אבל במקרה כזה, והוא דומה, אני חושב, לחברות, שבהן כל מוצר הוא גם ממש סוג של ביזנס יוניט. ואז הוא באמת מתנהל כמו תת חברה די עצמאית, הוא מקבל שירותים במקרה הזה מאותו תשתית, אבל הוא מתנהל לעצמו, ולכן ההחלטה של מה הוא עושה, הוא אל מול איזה יעד עסקי שנתנו לו כביזנס יוניט. אגב, כן, יצא לי לעבוד בחברה כזאת שהחלוקה הייתה, אגב, טריטוריאלית. בסדר? בגלל ההתאמות שפה, התאמות למטבעות, כל מיני דברים נקודתיים. אה, אבל אני מדבר על מוצרים שהם כולם תחת אותו פורטפוליו, מוכרים אותם ביחד, הם לא ביזנס יוניטס, אז זה קצת שונה. אני יכול לחדד את השאלה? כן, כי כן, אני בדיוק הגעתי לשם, זה ששאל אותה, לנקסט. או אחד יאללה, אבי, לפחות שאל. מהשניים. יאללה, אבי, לא, שאל. לא, זו אותה שאלה, אני רוצה תחדד. רק לחדד אותה. כי אם יש לך מספר מוצרים, אני שואל, האם באופן כללי חברה מחזיקה רודמפ בודד, ואז כל מוצר רק יש לו תעדוף, הוא לא מחזיק רודמפ פר מוצר, או שכל מוצר אתם תעשו לו רודמפ שלם, אבל אז איך אתם לוקחים בחשבון שיש כוח עבודה אחד, יחידת פיתוח, אני מניח יחידת אחת, היא לא מתחלקת בין המוצרים. אלא אם לא, אין כן דבר פעם כזה. בשנה עושים לא, פודים. אין דבר כזה, בדיוק. איך יכול להיות? לא, יש חברות שעושות פודים, אבל נשים את זה בצד. אני אומר, אם יש לך כוח עבודה אחד, אוקיי? אני לא אה, מכיר, אני לא מה אתה לא? מכיר כוח עבודה אחד ועובדים על לא, כמה כלומר יש לך מוצרים. R&D, נכון? עכשיו, נו. אתה צורך את ה-R&D בתור, שנותנים לך שירות, נכון? לא מה, בהכרח המטריציוני? הם לא מוצמדים מטריציוני? למוצר, בהכרח. אז אתה אומר מבנה מטריציוני, שאני כן, לוקח לכל ספרינט מה שאני צריך. לכל ריליס או ספרינט, איך שתקרא לזה. אוקיי, אז בסדר, אז מה הבעיה? אז, לא הבנתי. אז אני אומר, אז האם יש לך רודמפ אחד ברמת חברה כללי, ואז כל מוצר יעשה רק תעדופים, וברגע שהם מגיעים אליו כצרכן, אז הוא יקבל את התעדוף שלו, ואז יש רודמפ בודד, או שאתה מחזיק רודמפ פר מוצר. לא רואה את אני ההבדל אקח. כל כך ביניהם, אבל... אז כנראה שלא שאלתי טוב, לא נורא. לא, אני חושב שזה פשוט, זה רק דרך הצגה, או משהו סמנטי, אני לא... בסוף אתה צריך לעשות אלוקציה של משאבים, ולייצר איזושהי שקיפות, או ויזביליות, למה אתה הולך לפתח, מתי ולמי. אוקיי, למי זה באיזה מוצר במקרה שלך. עכשיו, מה זה משנה אם אתה שם את הכל על פס אחד, כי ככה הסטייק הולדרים אוהבים לראות את זה, או רוצים לראות את כי זה, יכול להיות שמוצר מסוים יעשה רודמפ לשנה הקרובה, אבל מכיוון תעדוף ברמת חברה כללית, יגידו שהמוצר הזה לא יקבל בכלל שום תעדוף בשנה הקרובה, והוא לא יקבל שום התקדמות. אז הוא לא יהיה ברודמאפ. זה מה שאני אומר, אז יש רודמפ אחד. בשיטה הזאת, בתשובה הזאת, אתה אומר שיש לי רודמפ אחד כללי, רודמפ על. לא, ואם יש רודמאפ בודד, אז אתה צריך לצוות אז, כוח אז, עבודה ב- פר אז מוצר. לא, בפיצ'ר הזה אין כלום. אז אין, לא חייב. שוב, זה עניין של תצוגה. לרוב, מן הסתם, אם אתה עובד בסקואדים, או לכל מוצר יש את הצוות פיתוח שלו, שזה מה שאני מכיר, בסדר? אני לא מכיר את מה שאתה אמרת מקודם. אני מכיר שיש לכל מוצר יש את הצוות שלו, אז לכל אחד יש את הרודמפ שלו, ומעל זה יש רודמפ אחד גדול שאתה מציג אותו ברמת הנהלה. של החברה. הבנתי. אז אני לצערי הגעתי לחברה שעובדת ככה, ואני רגע אקח את זה ממה שאני מכירה שם. עשינו רודמאפ לכל מוצר בנפרד, אני רגע אשים דיסקליימר על ההתחלה הזו, והדבר הזה שונה
כמובן, תמורת העבודה הזו שונתה, כי אני לא יודעת לעבוד ככה, זה הבדל בעיניי. אה, מה שעשינו זה לעשות roadmap לכל אחד מהמוצרים. בסופו של דבר, לפני שהגיע רגע האמת כביכול, אנחנו באמת היינו צריכים לעמוד ולהבין כאילו מה מהדברים מקבל את התעדוף. ברגע ש... היי גיא, תודה. ברגע שאנחנו רצינו להכניס מה שהיינו צריכים להבין מה יותר חשוב ממה, או מה, בסופו של דבר זה הנושא של אימפקט, איפה האימפקט הכי גדול, ושם באמת האייס, רייס וחבריו היו מאוד מאוד חשובים, כדי שנוכל באמת להגיע להחלטה של מה קורה מתי. אבל היו לפעמים גם הנחתות של לקוח גדול שצריך משהו מאוד ספציפי, ועל כן היינו צריכים לעשות את השיפט, למרות שזה לא היה התכנון. אז זה כל מיני תופעות שקיימות בחברות B2B כאלה ואחרות, לפעמים גם ב-B2B2C, אבל בגדול, כן, רודמפ לכל אחד, ואז ברגע האמת להבין שנייה איפה אנחנו עומדים מבחינת פריוריטי. ואני פחות אוהבת את צורת עבודה הזו, Empower Team, סקוואדים, צוות R&D יהודי לכל מוצר, זה מה שאני מכירה, וזה הדרך הכי, לדעתי, הכי נכונה והכי בריאה לעשות דברים. וזה סגווי טוב, אגב, למה קורה, סיטואציה אמיתית מהחיים, כשבנינו רודמאפ, הקצינו משאבים, ומתחילים להיכנס המון המון בקשות מלקוחות, ונגיד בעיקר באגים, אוקיי? שפשוט מסיתים את צוות הפיתוח לטפל בבעיות האלה, כי הם סופר ארג'נט, הן גם לא צפויות, ולכן אחרי שכבר עשינו את הפלנינג, נכנסות פתאום בקשות כאלה או תקלות, ואנחנו צריכים להקצות משאבים מתוך הספרינט, ואז אנחנו פשוט לא עומדים ביעדים של הספרינט, ומתוך זה לא עומדים ביעדים הרבעוניים, ומתוך זה לא עומדים בכלל ברודמפ השנתי. מה עושים במקרה כזה? אז מה שאנחנו עשינו, בחברה שהיו בה 5 צוותי פיתוח, וכל אחד היה אחראי על אזור אחר לחלוטין, ובאמת היו המון בקשות מלקוחות ותקלות, שירתנו 22,000 מלונות, אז היו קורים דברים. במיוחד שהיינו צריכים לסרוק מלא אתרים, אז התלונות היו שנגיד הדאטה מאתר מסוים או מספק מסוים לא הגיע כמו שצריך, המרת המטבעות לא עבדה כמו שצריך, זאת אומרת המון המון מיקרו-סרוויסס, וכל הזמן היו תקלות. אז מה שעשינו זה יצרנו צוות מילואים, קראנו לו CORD, Customer Oriented R&D, שבעצם בכל ספרינט, כל צוות מתוך 5 צוותים, תרם בן אדם אחד לקורד הזה. וכל ספרינט זה היה רוטציה, היו אנשים אחרים. ואז הצוות הזה, הוא היה מוכן למה שנקרא 5 דקות מקריאה. כלומר, ברגע שנכנסו בקשות, היה מישהו שמתעדף להם אותו, איש פרודקט, מתעדף להם את המשימות, אחרי שהם וולדצו מול הספורט, מול הטכניקל ספורט, שבאמת אפשר לשחזר את התקלה, שבאמת זה תקלה, שזה לא בעיה תפעול, שהם לא יודעים איך לעשות משהו, לא עניין של הסבר, זה עניין שבאמת יש פה משהו לא עובד וצריך לתקן אותו, רק אז זה נכנס לצוות. הצוות הזה טיפל בזה, מה שהוריד מן הסתם בסטורי פוינטס, כן, של כל טים, של כל סקוואט כזה, כי היה לו חסר עכשיו בן אדם אחד, אבל הכל צפוי. כלומר, כשתכננו את הרודמאפ, תכננו אותו מראש לפי הקפסיטי פחות בן אדם בכל צוות. אבל אז, נכון, כמות הפיתוח שלי ירדה, אבל קיבלתי חזרה את היכולת לצפות בדיוק ולחזות מה אני מקבל מתי. וזה מזכיר לי גם משהו חשוב שאמרנו שנדבר עליו כשנדבר על תעדופים. אחד הדברים החשובים זה באמת לזכור שיש את הנושאים האלה, שמרטין דיבר עליהם כרגע, וגם את הנושא של רגולציה. רגולציה, לצערנו, comes first. והיא לא מקבלת, אין לה שום מקום בייס, המקום של הבייס זה טריליארד אחוז, טריליארד וזהו, היא פשוט מקבלת את ראש הרשימה,
ברגע שיש רגולציה, אנחנו חשופים לריסק, אנחנו חשופים להרבה מאוד בלגן, ועל כן זה יהיה בראש הרשימה, גם אם עבדנו עבור לקוח מאוד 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 גדול ומגניב, וסקיוריטי, נכון, יוסי, נכון, גם סקיוריטי. זהו, זה נקודות כאילו שתמיד צריך לחשוב עליהן, שיש לפעמים, יש לנו tech debt, יש לנו security, יש לנו רגולציה, הדברים האלה תמיד באים לפני הדברים שאנחנו רוצים, unless יש להם מועד לעוד 700 שנה, ואז אפשר לנהל אותם באופן מאוד דומה למה שמרטין כרגע הסביר, אבל למעט הדברים הללו, אנחנו תמיד ניתן להם priority מאוד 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 גבוה, הם בכלל לא ייכנסו לשקלולים, כי הם לפני הכל בתור. וכן, יצא לי לעמוד מול כל מיני VP Products ו-CPOs או Founders ולהסביר שאני לא מבינה למה אנחנו מעלים את השיחה הזו, זה רגולציה, אנחנו עוזבים הכל ועושים את זה, כי הריסק הוא גדול מדי. ושלא נשכח כל משמע. שאנחנו צריכים לענות גם על השאלה של האם זה viable. אחד מהדברים זה להבין את הריסקים ולהבין זה או שאנחנו עושים את זה, או שמקבלים פיין, ואם הפיין הוא גבוה מדי, אנחנו לא רוצים לחשוף את עצמנו לריסק. אגב, לדוגמה. עוד נקודה לגבי ה-technical debt, technical debt הוא לא אוטומטית נכנס לעבודה, כן. זו החלטה שלנו מתי, וכמה זה עולה לנו לא לעשות, האם זה עולה לנו באיטיות של מערכת, בסקלביליות של מערכת, בנפילות של מערכת, במשהו למשל, סתם דוגמה, אחד הדברים שיצא לי בטח בסטארט-אפים צעירים, שבהם בונים את הכל, ואולי אתם, כשאתם עובדים כבר בחברות מבוססות, זה כאילו given, זה לייצר סביבות. סביבת פרודקשן, סביבת סטייג'ינג, סביבת טסטינג וכולי וכולי, כל הדבר הזה עולה לא מעט זמן, גם בפיתוח, גם בדב-אופס, עלויות, ולפעמים זה לוקח מלא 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 משאבים, וצריך לתכנן את זה. זאת אומרת, כשבאים להציג רודמאפ, אגב, עוד משהו שלא דיברנו עליו, וזה קצת הפוליטיקה של הרודמאפינג. מה שאני עושה, ואני עושה buy-in לתוך הרודמאפ שלי, לתוכנית שלי, הרבה הרבה לפני שאני בא ומציג אותה בישיבת הנהלה לסטייק הולדרס. כלומר, אני הולך עוד באחד על אחד, לאנשים שאני יודע שהם קריטיים לי באירוע הזה, שאני אסור לי שהם יצביעו נגדי, תחשבו על זה כמו להעביר חוק בכנסת, ואז מה שאני עושה, אני פשוט אני הולך נגיד ל-CTO, אומר לו, תשמע, בוא נדבר רגע על מה שאני חושב להציג, מה אתה אומר? ותגיד לי רגע, איזה technical debts יש לך שאתה היית רוצה להכניס השנה? בוא נדבר על זה. ואז אני כבר יודע שאת הקול שלו יש לי. כלומר, כשאני הולך להראות את זה להנהלה, הוא איתי. אין מצב שהוא יגיד, מה פתאום? זה אי אפשר לעשות את זה, זה הרבה, זה מעט. לא, לא, הוא כבר בצד שלי. אז עושים את ההפרד ומשול הזה מחוץ לחדר ההנהלה הזאת, עושים את הקולות האלה, ואז כשבאים לשם להציג את זה, אצל מי שביקש את זה, המנכ"ל, הסמנכ"ל תפעול, הכספים, מי שזה לא יהיה, כבר אתם יודעים שאתם באים עם קולות בכיס. וזה למי שפספס, דיברנו על זה שירה ואני, שירה ויינברג הראל ואני, ב... אני באה להגיד בכנס הקודם. אני עוד קוראה על מה שקורה שם מחר. במפגש הקודם, מפגש קהילתי הקודם, עשינו סשן על soft skills, וזה אחד הדברים שעלו שם. אז אם בא לכם, יש הקלטה, אפשר לצפות ולראות מה קורה שם. טוב, אני חושבת שמבחינת שאלות שהכנו, ענינו לכולם, גם אם לא עשינו את זה כזה, הנה השאלה של א', אבל ענינו להכל. הדבר האחרון שנשאלנו פה זה איך מנהים תהליך תכנון שנתי בחברה שלא עושה זאת, עם מעמד של רק מנהל מוצר. זה משהו שצריך להתחיל בהנהלה. אם ההנהלה לא עושה את זה, זה בעייתי ביותר, והייתי פשוט לוקחת את זה עם ההנהלה. זאת האמת. מתחילה שם. אוקיי, אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. ביי, תודה רבה. תודה, יא אלופים, זה היה ממש היה נחמד. מעולה.
יס, איזה כיף.